אני תכף קוראת לך. מקווה שעכשיו את לא תשתקי. נו, מקודם זה כאילו, עכשיו התחלנו מההתחלה, וכאן זאת ליב וניקול, יאללה, עכשיו ניקול מתחילה לאפר אותנו. נו, רגע ותעשמי עיניים. אני אביא לך גם את המפרשת. זו. לא בשיער. אבל איפה את? לא רואים. תביאי, אני תזכרי ותשימי. תניחי לי את זה פה. זה הולך לי פה. שתדעי שאני אעשה לך עם המון דברים. גם אני צריכה לעשות עם המון דברים. נראה לי שזה טוב. זה לא עודים, שתדעי. לא נורא. איפה זה הבצמים? אני אביא לך את העודם אם את עושה עודם. כן. אוקיי, אתה עשי לי על זה יפה רק. רגע, אני מביאה לך. אני צריכה לעשות המון דברים. אז צריך לראות. טוב, אבל לא עשיתי כלום. את עשית, פשוט לא רואים את זה. זה העודם. רגע, אני עשיתי לך. התאגדי לי. קחי. מה זה לי? אוקיי, סיימתי נראה לי. אז בטוחה אתה עושה קצת. סיימתי. תעשי לי נראה לי עוד קצת, אם אתה רוצה. כאן הפנים. זהו? כן. מה את עכשיו עושה? אני רוצה לקחת את זה. טוב. ונפתח לה. מה זה בכלל? זהו? כן. עכשיו אני רוצה את זה. איפה את? הנה. איפה? זהו? כן. עכשיו אני רוצה. אז לא רוצה גם להרקע שנייה. אותו. מה זה? זה המסקרה? אני לא יכולה לומר. נו, קחי. לא על השיער. על השיער? אז תכווני לי לעין. או לא יודעת איפה. אבל את צריכה לעשות. די, נו, איפה את? כאן. זהו? עושה אותי פה? את רוצה לקחת אותו? נראה לי שלא. אז בזה אני שכחתי להוסיף. מה זה? אני לא יכולה. אבל איך תפתחי לי? בננה, תערוכת הערב מוכנה. תכף. ואני יצאנו פה מהבוסם, וזה שמה זה רע חזק. ניקול, את מאפרת כל כך יפה. אני אומרת, תהפכי את זה למקצוע. קחי מגבון נקי ליב. הנה, זה טוב. לא, זה ממש מנופלא. נגמרו המגבונים? עכשיו אני עושה לה. זה יבש קצת. אני אביא לך אחר. לא. אני אביא לך מגבונים טובים. אבל האוכל מוכן, ליב. אז אני רגע רק מאפרת את זה. לא טוב, תלכי להביא לי יותר טובים. די, זה קצת מוזר.
רגע, אני לקחתי כל הזמן אודים? כן. עוד לא אודים באותו צבע? פעם אחת את זה, פעם אחת את זה. פעם אחת את זה, פעם אחת את זה. ואז את לקחת גם את האודם הזה, ואז את לקחת מסקרה. לא ככה, פותחים אותו ככה. רגע. גם את לא מצליחה. ככה. ליב, זה קצת מוגזם. יאללה, אורץ לך. ככה פותחים. מכאן? לא, שבי פה. אני מאפרת אותך. די יושבים, תסתערי על זה. נעשה חלק שלוש אחרים. אבל עכשיו גם... לא, אבל זה תוצאה ערוץ. אבל את רק עשית... תנקי בבקשה. ניקול, גם צריכה? הנה, הבאתי לך כליל. אני צריכה... ניקול, די, אמא. אז רגע, אני רק אאפר אותה גם. לא, אני רוצה שתבואו לאכול. תקשיבי לי רגע, האוכל חם, חבל. אז רגע. לא די. אני עושה את זה מהר. גם מכל המסית. את משתמשת גם באפרוח חדש ככה? לא, היא עושה את זה חלש. טוב, בואי נלך איזה. חבל שאני אעשה לה, אני עושה את זה זריז, באמת. תסתובבי רגע, אליי. הפנים שלך בצבע אדום, כתום. אני חושב שזה יורד בכביסה. אני רוצה שתבואו לאכול. לא, אני מוכרת אני עושה לה. פנים אליי. תעשי לי אבל איזה מספר. די. 3? יופי, את לא רק כלום ושום דבר. תעשי. תחשי. 5? איזה? די, נו, את רואה מילים אתה? 5? 6? 7? לא. אז אפשר להתחיל? אפשר להתחיל? סתם לא עשיתי כלום, אבל בסדר. אפשר להתחיל? תזמין מעלית. פנים אליי. פנים. לא אמרתי כלום. פנים אליי. נראה לי שזהו. נראה לי זה היה עודד, נכון? נראה לי עכשיו עודד. מה זה? עודד? נכון. נראה לי עודד, נכון? אני לא יודעת איך להגיד. נו, פנים אליי. רק שתדעי מה שלך פה. איפה היא? די, זהו, ליב. לא, זה לא נגמר. די, ליב, אני לא אוהבת את זה. לא, זה לא נגמר. אני גם לא יודעת אם אמא של ניקול מסכימה ככה, ליב. מסכימה. האוכל מוכן. זהו. לא, זה לא נגמר. ליב, אני מבקשת די. הנה, מוסר אחרון. אתה יכול לשתיים אחרונים. לא, לא צריך מסקרה. את גיליתי מה זה. לא, ואת שמה לה מסקרה בעיניים מצוות? מה פתאום? נראה לי זה הפעם הראשונה שעושים לי את המוסר הזה. עיניים סגורות נראה לי. אני לא אוהבת את זה. את לא מקשיבה לי. רגע, לא לפתוח. אם זהו, נראה לי ש... לא, נראה לי לא. נראה לי שצריך.
זהו. אפשר לתך? כן. תסתכלי עליי. 1, 2, 3. את ליסן, תגידי. תגידי לי, את שמת פה חיוך. גם פה. את כמו ליסן, תסתכלי. ליסן קטן אחד. תקשיבו, תקלו. תביאי, אני אוהב לך. לא צריך. עשית מספיק נזר. תביאי. לא בא לי. די. תביא לפחות. רוצה שגם נעשה חלק שרק עושים איפור. בואו נעשה גם חלק שאנחנו נעשה לעצמנו איפור עם עיניים פתוחות, אוקיי? לעצמנו? כן. לעצמנו. כן? ובינתיים הולכת לאכול. גם אני. קחי את הטפל שלה. וואי, אני משאירה אותי פה. ביי, יש חבר.